בחיים אדם מקדים לעצמו תפילה, באמת מתפלל, משקיע בתפילה. בוא נה, אומר ריבונו של עולם, התפללתי נהיה עוד יותר גרוע לפורה. איזה מעצבן זה קורה. זה גורם לך להרגשה כזאת של בוא נה, אני מתפלל, ובמקום שאני אקבל, אני אקבל בדיוק הפוך, אז אל תתפלל וזהו. יש כאלה שמתפללים פעם ראשונה בחיים תפילה, הוא אומר, בטח היום אני אחזקות בלוטו, הוא חוזר לאוטו, רואה דוח. הוא חושב דווקא, איך מסבירים את הדבר הזה? האם באמת התפילה יכולה לצאת לכאורה חזה של משהו לא טוב? לא יכול להיות. אדמור מגור מדבר על השאלה הזאת. אדמור מגור כותב, איך זה יכול להיות שרבקה אימנו, שאחרי שהיא התעברה 20 שנה, היא יודעת שיש לה תאומים בבטן, היא הרי הייתה נביאה, היא הולכת לשם ועבר, שזה היה בעצם הבנים של נוח, שהם ידעו מה קורה בעולמות העליונים, אומרים לה, שמי, יש לך שני בנים בבטן, אחד צדיק ואחד רשע. הם חידשו לה פה, היא יודעת שיש לה תאומים. או, והיא יודעת שיש לה אחד צדיק ואחד רשע. או, יפה מאוד. אז מה הוא חידש לה בעצם? זה שהוא אמר לה, הוא לאום מלאום יאמץ, ורב, אבות צעיר. זאת אומרת, זה שהבן הרשע נמצא יחד עם הבן הצדיק, זה משהו הולך לגרום לבן הצדיק להיות צדיק. זאת אומרת, כל הקשיים... זה הכלי. בדיוק. שהקדוש ברוך הוא מזמן לנו, אחרי שאנחנו מתפללים על משהו, מזמן לנו קשיים כביכול, והקשיים האלה הם אלה מה שגורמים לנו להיבנות בעצם, ולהיות ברי הכי לקבל את הטוב שאנחנו מתפללים עליו. זאת אומרת שבלי עשיו, במילים אחרות, יעקב לא היה מגיע ליעקב לאן שהוא הגיע. חד חלק. זאת אומרת, בן אדם לא יכול להגיע למצב של מעלה מסוימת בלי קשיים בדרך. איך הגמרא מסכמת את זה במשפט אחד? יגעת ומצאת, תאמין. לא יגעת ומצאת, אל תאמין. זאת אומרת שביום יום, אם אדם מתפעל למשהו, וכביכול הוא רואה שיש לו איזה קושי, הקושי הזה בעצם לאן מוביל אותו? הדבר הכי טוב שיכול להיות. זה יכול להיות גם בבית עם הזוגיות שלו עם אשתו, וזה יכול להיות גם עם קושי עם הילדים שלו, ברגע שהוא מרגיש שיש לו ילד שהוא עקשן וקשה, זה הילד שיש בו את הכי הרבה פוטנציאל להיות הכי גדול, אם הוא מרגיש שבעסקים שלו הכל ככה הולך מקרטע וזה, זאת אומרת, תן פה את הפוס, זאת אומרת, יש לך פה איזה משהו חזק שאתה יכול להצליח, וגם בלימוד תורה, גם שמרגיש שקשה לו הלימוד, תורה בדיוק, תורה שקניתי באף, היא עמדה לי. למשל, למה הדבר דומה? אומרים שאחד שנוסע עם האופניים שלו, והפדלים רצים לו מהר, איפה הוא נמצא? בירידה. נמדה, אבל אם הוא מתאמץ... שלא מתאמץ... אתה בדרך כלל. זאת אומרת, שהוא עולה למעלה, הוא עולה למעלה. נו, אז בעזרת השם, לא לפחד מקשיים. וברגע שאנחנו מתפדלים משהו ולא מקבלים אותו, יש פסוק אחד של דוד המלך אומר. קווה אל השם. לא הלך, חזק ויאמץ סביבך ו... קווה אל השם. קווה אל השם. חזק וברוך.